היה מוכן להשאיר הערבון. יום ראשון היה יום צום, ואבא רק ישן סיגריות, זה היה היום הכי קשה בשבוע. ורק בשעות הערב היה מתפנה אבא לאכול משהו וללכת להתפלל. אבא אליהו היה מוכר בחנותו משרוק נעליים ועד כל מה שהיה עולה בדעתכם שניתן למכור בחנות מכולת. נפט בדליים, פחמים שהיו מביאים מהערבים ושם היו עוזרים לו שוקרי, זורלי וכל האנשים עבור כמה פרוטות. וכשאבא היה רואה אבנים בפחמים לא טובים בתוך ערימת הפחמים היה כועס ומקלל את הערבי שרימה אותו. מה היה אומר? רשני אל פלח, רימה אותי הפלח. רימה אותי. כך היה בנושא העששיות למנורת הנפט שמחר. בחבילה שהגיעה היו מונחות העששיות בתוך קש, ואם הייתה אחת שבורה כמה היה מתרגז, ובנוסף חלק מהלקוחות היו מבקשים ממנו להרכיב את הזכוכית לעששית, ואם חלילה בעת ההרכבה נשברת לו הזכוכית, מה רב היה צערו. החנות של סבא הייתה המכולת המסודרת והנקייה בכל השכונה. שכן לאבא היו שיטות עבודה שבהן כל הסחורה הייתה מסודרת לפי קוד מסוים, אפילו שלא היה מחשב. כלומר, בקבוקים היו מסודרים בשורות של 12 בקבוקים בתא, או למשל סיגריות לפי 10 חפיסות לסוג. ואם היה מוכר בקבוק יין או מיץ, היה מיד הולך למחסן ומביא בקבוק במקום זה שנמכר, וכך היה ממלא את מקומו של הבקבוק הריק. כמה היה לו רע אם היו גונבים לו סחורה, אך לפי הקודם הוא ידע באמת כמה היקף הגנבות. נכון, היה מסדר את הכל לפי קודים ולפי סדר. כפי שציינתי, אבא היה בעל חוש הומור ולכל אחד מלקוחותיו היה ממציא שם נרדף, כגון קאצ'ו, הפוזלת, קוזו, הגיבנת, נשקו, השיניים הבולטות וכן הלאה. הייתם צריכים לראות מה היה קורה כשאבא היה יוצא לקניות וסבתא ננה היה מחליפה אותו בחנות. סבתא ננה לא ידעה קרוא וכתוב, וכשאבא היה חוזר ורוצה לראות דוח על המחירות ועל כל מה שמתרחש ביעדו בחנות, הייתה סבתא מכירה מזיכרונה נתונים על כל לקוח ולקוח שקנה באותו זמן ביעדו, כך במשך דקות ארוכות. ואחר כך אבא היה בוחר אותה ובודק אותה האם היא שכחה משהו. וכאן התחיל סיפור שנמשך שעה ארוכה שבה הוא מקריא לה את כל שמות הלקוחות ושואל אותה, מה לקחה קאצ'ו? לא לקחה שום דבר? את כל מי שלא יקרא לו, מה לקחה קוזו? באמת לא לקחה שום דבר? אולי תזכרי, אולי לקחה כמשהו, אולי לקחה ביצים? לא לקחה. ונחום נשקו, לא בא לקנות, וכן הלאה. ולבסוף כשאבא נרגע ששום דבר לא נשכח מזיכרונה, הסבתא הייתה מספרת מחוויותיה איך ששלומיקו, מוכר הנפט, רצה לסדר אותה. לשלומיקו הייתה עגלת נפט. לעצור שנייה, שום דבר לא הולך לאיבוד. עוזי יש לו כזה מחשב, ויומן פגישות, מה שאתם רוצים, הכל בעל פה בדיוק כמו ננה, אמת? אמת? הכל בראש, זה מה שמונה. המחשב לא צריך שום דבר. לשלומיקו הייתה עגלת נפט משוחרר על ידי סוס, ובחנות הייתה חבית גדולה של נפט. העגלה הייתה במרחק של 30 מטר מהחנות. בכל פעם הביא 2 דליים של נפט ושופך לתוך החבית. סבתא ננה ברוב חוכמתה, ברגע שהיה שופך את 2 הדליים, הייתה שמה בצד 2 גרגירי שעועית. כשהחבית התמלאה, שלומיקו היה אומר לה שהוא שפך 34 דליים, והיא הייתה סופרת את השעועיות ומוכיחה אותו שיש רק 32 גרגירים. ולא כמו שהוא אמר 34, והוא היה יוצא מבויש מהחנות. סיפור נוסף על סבל שהביא שק קמח מהעיר העתיקה על כתפיו, ואבא היה נותן לסבתא מכתב ובו כמה גרושים היא הייתה צריכה לשלם לו. המכתב היה מקופל בתוך כיסו הפנימי של הסבל, וברוב חופצתו היה מבקש 5 גרוש, ואז סבתא היה מבקשת בסבר פנים רציני את המכתב בבקשה, ובו היו מצוירים בסך הכל 4 קווים פשוטים בעיפרון. אבל סבתא התחילה לספור יק, דו, סה, שר. שקרן, צעקה עליו על סבל הערבי, למה אתה משקר? הרי כתוב כאן רק 4 גרוש.
אוי, כמה שאת חכמה, הסבל אמר, הנבוך. נכון, נכון, את יודעת לקרוא, אני שיקרתי. עד כמה היה טיפש הסבל, שיכול היה להוסיף עוד כמה קווים ולקבל עוד כמה גרושים. אבא אליהו היה הבנק של השכונה. כל זקנה אלמנה שהיו ברשותה כמה לירות הייתה מגיעה לחנות לאבא ומבקשת שישמור לה על הכסף לימים קשים שבהם תזדקק להם, ואבא אכן היה שומר. אבא היה מוכר בהקפה לכל השכונה והיה מתעד את כל המצרכים שהיו קונים, ואת החובות היה רושם בפנקסים גדולים ועבים שכבר לא קיימים היום יותר, בכתב שרק הוא הבין. הוא היה כותב כתב רש"י שבוי בפרסית וערבית, שכן אבא בסך הכל למד זמן קצר בחדר מפני שאביו מת בהיותו ילד, והוא נאלץ לעזוב את החדר ולדאוג לפרנסת המשפחה. וכך מה שזכר כתב עם שינויים ושיבושים. בצורה הזאת היה מקריא ללקוח את חובו ואומר לו שביום שישי פרשת כי תבוא הלקוח לקח מהחנות קילו קמח ושני ביצים וסבון. אף אחד לא היה מתווכח עם אבא. הבית היה תמיד חם ושמח, והיה עצוב וקודר מאוד כשסבתא מרים מתה. אבא אליהו קיבל זאת קשה מאוד ולא רצה להשלים עם עובדת מותה של סבתא, והיה מקונן עליה וממרר בבכי מבוקר עד ערב. לצערי נשארתי אני הילד הקטן בן ה-11 בבית לבד. שולה, נעמי ורות יצאו מהבית לבית הספר לאחיות, והיה עליי לנחם את אבא ולשרוד אותו. תקופה זו נמשכה זמן רב. הבית לא חזר להיות כפי שהיה אחרי מותה של אמנו, אך לבסוף אחרי שנים החל אבא מלהתאושש, ואז גם הגיע לזקנה שלאחריה הסכים לעבור לבית אבות. בבית האבות עם התלקמותו תפס את העניינים בחדרו הקטן והיה מנהל חנות מכולת בזעיר אנפין. מכר נרות לשבת לכל הזקנים, ממתקים, וחוש המסחר שלו לא מש ממנו, וכל זאת בעזרת אחינו יהודה שהיה קונה בשוק את המצרכים עבורו במחיר מלא ואומר לו שקנה אותה במחירים מוזלים בהרבה. אבא חשב שהוא הרוויח והיה אומר ליהודה ולנו כמה לירות הוא הרוויח, וזאת הייתה הנאה גדולה. כמובן שכולנו ביקרנו אותו לפחות פעם בשבוע, ומי מהנכדים לא זוכר את חפיסת המסטיק שהיה מקבל ואת השוקולד כמובן. את אבא אליהו אני זוכר רק במיטבו, בריא, חזק, רחב כתפיים, עם חוש הומור מפותח, וכן הוא נחרט בזיכרוני. העליתי בזאת רק קובץ מזיכרוני ועוד אפשר לספר כהנה וכהנה. תודה לעוזי. לפי בקשת הקהל אנחנו נעשה הפסקת קפה, תכף יגישו לנו עם עדשים קפה, עוגות עוד יש, אבל אני מבקשת, יש עוד הרבה הפתעות, לא לברוח, לחזור חזרה, נעשה כמה דקות הפסקה ולהתראות פה על אותם הכיסאות. טוב, נמשיך. אפשר לבקש מכולם לבוא לשבת בבקשה? אני רואה שיש כמה... רותי, בואו. הם רוצים. בריצה הם מגיעים. טוב. לי, בתור ביתה של תמר, קשה מאוד להאמין שבצעירותה היא הייתה המורדת של המשפחה. בואי בבקשה תמר. טדי אומר שקל להאמין. היקי הזה? בואי. טוב, עד שהיא תביא את הדפים, יש, הכל נמצא, ואת המשקפיים, הכל בסדר. בואי. היות והאחים שלי הקדימו אותי ולמעשה סיפרו את רוב הדברים העיקריים, אני כתבתי ואני אנסה לקצר, ערב כבר ארוך מאוד, ואני אנסה לפסוח על הדברים שכבר הזכירו אותם.
ורק כמה נקודות קטנות אני אזכיר. ובכן, זה שסבתא התחתנה בת 12 כבר אמרו. בת 13 היא כבר ילדה את הבת הראשונה שלה. לא, סבתא שמחה. שנים רבות אחרי שהיא לא טיפלה בילדים שלה. היו להם משרתים, וכשהילדים היו באים עם רטובים בחיתולים, אז היא סלדה מזה, כי היא לא ידעה איך מטפלים בדבר כזה. וזה אני זוכרת שהיא תמיד עשתה ככה, לקחו מכאן. אבל מה? היא הייתה מאוד טובה לנכדים, מאוד אהבה אותם, תמיד עמדה לצידנו, כשהיו ויכוחים בין ההורים לבינינו, היא הרעיפה עלינו כל טוב ותמיד הצדיקה אותנו. ואבא ירש ממנה כנראה את המזג הנוח הזה. היה קשה מאוד להוציא אותו משלוותו. תמיד הרעיף עלינו אהבה רבה. אף פעם לא זכרתי שאבא כעס עלינו. שגם המשפחה של אמא מרים הגיעו ארצה על גבי חמורים. וככה האמא נפטרה בלידה, אמא שלה, וגידלו אותה, היה לה אח בשם עזרא, עוזי שנקרא על שמו, שהוא עם אשתו שמחה, קראו לה גם שמחה, הם גידלו אותה אצלם והם חיו תקופת מה במצרים. בכל אופן, אמא הייתה אישה מאוד מאוד אינטליגנטית, סבלה מאוד מהעובדה שאינה יודעת קרוא וכתוב. אנו הילדות ניסינו ללמדה, אך כמובן שבתנאים הקשים, תמיד הריונות ולידות, לא הצליחה ללמוד. לכן היה לה חשוב מאוד שאנו נלמד. אבא התנגד בעיקר שהבנות תלמדנה. הוא טען שהן צריכות ללכת לעבודה ולפרנס את עצמן. תמיד היו ויכוחים ביניהם על שכר הלימוד שאבא התנגד לשלם. רק בנים צריכים ללמוד. למזלנו אמא גברה עליו והודות לה הצלחנו אנו הבנות גם ללמוד. אני זוכרת שעוד בהיותי בגן הילדים הכנסתי את השפה העברית הביתה. עם אבא ואמא דיברנו כבר עברית, רק עם ננה עוד דיברנו פרסית. זיכרון ילדות ראשון שלי הוא הלידה של אחותינו זיכרונה לברכה מזל. הייתי כבת 4, גרנו אז בחדר שננה גרה בו אחר כך. לחדר הייתה דלת כפולה, צד אחד היה סגור תמיד בבריח, כשהמיילדת שקראו לה בקלה הייתה מאוד מאוד שמנה. כשהיא נכנסה פתחו בפעם הראשונה את שתי הדלתות. זה זיכרון ילדות שלי. זיכרון אחר קשור בלידתו של אחינו אברהם. הוא היה הילד הראשון במשפחה שנולד בבית חולים, משגב לדך בעיר העתיקה. הייתי אז בת 8, זה היה בזמן המאורעות. זכור לי שאבא חזר מבית חולים כשלראשו מטפחת אף הקשורה בארבעת הפינות. אבא סיפר לנו שכשהגיע לבית חולים עמדה משמרת של ההגנה בכניסה. הוא היה לבוש בגלביה ותרבוש כמו שלבשו אז בתקופה הזאת כל היהודים המזרחים. הם חשבו שהוא ערבי והתחילו להרביץ לו. מרוב פחד הוא צעק שמע ישראל. הם לקחו ממנו את התרבוש, רמסו אותו ברגליים, אתה לא תלך יותר עם הדבר הזה. היות ואני הייתי הבת הבכורה, האשימו אותי על שפרצתי את הדרך לעולם החילוני. הלכתי לתנועת נוער ובעקבותיי הלכו יתר האחיות. סבלתי סבל רב ממרדנותי. בהירה ואני עבדנו עבודה מפרכת בבית, בתנאים קשים, ללא מים זורמים, כפי שהזכירו כאן, העלינו מים מהבאר, אבל בחגים עצמם הייתה אווירה חגיגית, הכל הבריק. אמא הקפידה מאוד על הניקיון. הטיפול שלה בילדים היה דוגמה לכל. האחיות מטיפת חלב תמיד ציינו אותה לדוגמה. למרות הקושי והנטל שהיו מוטלים עליה, תמיד עזרה
לנזקקים בשכונה. כמו שאבא עזר בכסף במצרכים, אמא דאגה לזה לכל הילדים שאימותיהם עבדו מחוץ לבית. היו באים אלינו לארוחת צהריים, תמיד עמד סיר מלא וגדוש על האש בתוך המטבח הקטנטן וסיפק אוכל לכל דכפין. וזה זכור לי, שכל הילדים היו באים הביתה. כל ילדותי היה לי שיער דליל קלוע בשתי צמות דקות. אמא התנגדה בתוקף לרצוני להסתפר. כשנסעתי לטיול השנתי בגמר בית הספר היסודי, נתנה לי ננה, סבתא שמחה, כן, בהסתר כסף להסתפר, ואמרה לי לא לדאוג, אמא תשלים עם זה. לידת התאומות וגידולן הייתה בשביל בהירה ובשבילי אחת התקופות הקשות ביותר. לאמא לא היה כוח לטפל בתינוקות, שכרו מנקת בשם פלורה. כל הנטל היה על שתינו. אז כבר הייתי בחברתו של טדי. התערבנו לפני הלידה. טדי אמר שזה יהיה בן, ואני אמרתי בת. כשנולדו התאומות, טדי היה צריך לתרום סכום כפול לקרן הקיימת. כשנה לאחר מכן עמדתי לצאת להכשרה בנען לקראת חיי הקיבוץ. הצלחנו להכניס את רותי למעון של ויצו. לא אשכח את נקיפות המצפון שהיו לי עקב כך. רגע הפרידה ממנה היה שברון לב אמיתי. לימים חזרתי שוב הביתה לאחר לידתו של עוזי. חודשים רבים הייתי מנותקת מטדי ומהחברה שלי. אמא שכבה בבית חולים שערי צדק, ששמואל הזכיר את בית החולים הזה, הוא קרוב היה לבית. במיטה לידה הייתה מאושפזת במחלקה גינקולוגית אמא של חבר שלנו מהתנועה. יום אחד טדי נכנס לחדר עם זר ענק של ציפורנים אדומות. לא אשכח את המבוכה של אמא שהייתה צריכה להסביר לשכנתה שהכירה את טדי שהוא הידיד של ביתה הבכירה, והיא אחרי לידה. כן, הלידה של עוזי. אני לא רוצה באמת לעייף את כולם, כבר יש המון זיכרונות. אני אסיים בזה שהייתה התנגדות במשפחה לנישואה עם טדי. מה פתאום להתחתן עם אשכנזי? לא כהן, ונוסף לזה נמוך קומה. גם אמו של טדי לא הייתה מאושרת ביותר מהקשר הזה, היא לא הכירה את העולם שלנו. אך התברר שהחששות היו חששות שווא. אמא שלנו אהבה את טדי מאוד, כמו כן אני הייתי מאוד קשורה לנונה, קראנו לאמא של טדי, קראנו לה נונה, זה סבתא באיטלקית, והיא הייתה לי שנים רבות כאם. התייחסה אליי כלבת שלא הייתה לה. הכל הסתדר על הצד הטוב ביותר, והיום אנחנו יושבים כאן כולנו עם הילדים והנכדים ויכולים ליהנות מכל הזיכרונות. זהו. אני רוצה לאחל לכל הנוכחים פה שיהיו להם נישואים מאושרים כמו ליקי הזה ולפרסית הזאת של אמא ואבא שלי, שבאמת חיי נישואים כאלה שאני ראיתי בחיי. הנה זה כאן מלא. באמת אני מאחלת לכולם. היקי רוצה להגיד את זה, נכון? אתה יכול לתת לה נשיקה, אתה רגיל. נדמה לך. אוקיי. אני רוצה להגיד כמה מילים בפרסית טהורה. דסק בנרור. אמרתי את זה טוב עם הרור הזה? כן, הרור. בעירה אמרה לי בנרור. טוב, מה זה בעירה? הידיים המשולבות. הגוזלים שלי. בואו, גוזלי פרס. 3 מיני גוזלים.
על אמא מרי ואבא אליהו בעירה בבקשה. כן, זה את עכשיו. היא כבר מתרגשת שבועיים, וכשמגיע התור שלה אז היא אומרת, עכשיו? כל כך מהר? אתמול היא לא ישנה, אני אספר לכם. כן, יש לי הודעה לקלטת מוקלטת בטלפון, וגם שיחות טלפון הולכות וחוזרות. לא לספר את כל הסודות. כמה דברים עצובים במשפחה שלא נדבר עליהם. כן. לאמא שלי הייתה השפעה גדולה על חיי. היא למעשה עיצבה את אופיי עוד בשחר ילדותי. זו הייתה אישה חזקה אשר ליכדה את כל המשפחה הגדולה ושלטה כמלכה בממלכתה. ללא השכלה פורמלית, רק על ידי אינטליגנציה טבעית וחוכמת חיים מופלאה, ידעה לארגן ולנווט את המשפחה כהלכה. תמיד עמדה על המשמר וידעה להבדיל בין טוב ורע, כאשר חוש הצדק היה נר לרגליה. אמא לימדה אותנו להסתפק במועט, לעזור לזולת, להיות ישרים ועצמאיים, ומעל לכל להיות חרוצים ולא להזדקק לחסדי אחרים. זוכרת אני, כאשר הייתי ילדה קטנה, אחי אברהם היה בן 3, הוא חלה בדלקת עיניים קשה, היו עיניים נפוחות ואדומות. אמא ביקשה אותי להביא אותו לבית חולים טיחו. זה היה מרחק כמה קילומטרים מהבית שלנו. אני נסעתי אותו, הייתי אולי בת 9-10, נסעתי אותו על כתפיי כל הדרך לשם. הוא קיבל טיפול וטיפות הביתה, וכל הדרך בחזרה נשאתי אותך אברהם על כתפיי. היום אני לא יכולה לעשות את זה. בתמורה אני אעשה אותך. לא, תודה. כן, כן. בצורה זו... אבל אני שמעתי שהוא גם בעט. לא אברהם. ככה היא נטעה בנו את חוש האחריות והחריצות. אבא היה איש תמים ואדם נוח להפליא. מעולם הוא לא גער בנו, ואני זוכרת אף פעם שהוא התרגז וצעק. בכלל הוא היה איש פשרות ואוהב את הבריות. הוא אהב והריץ את אמא ומאין להתנחם לאחר מותה. אבא היה תלמיד חכם, אהב לקרוא כמובן רק ספרי קודש. כל שבת בבוקר אחרי החמין הוא ישב על הספה והקריא קטעים מן הזוהר, קבלה, לסבתא ננה ולאמא, וכל פסוק תרגם לפרסית. כמה הם הבינו אני לא יודעת. בימים ההם לא היו לנו רדיו, לא היה טלוויזיה, לא היו מחשבים, לא היו אפילו עיתונים. ובלילות החורף הקרים והקשים בירושלים, ללא חום, ללא חימום בבית, נצמדנו לאמא במיטה, והיא שרה לנו שירים וסיפרה לנו סיפורים, וכל המשחקים שהיא ידעה שבזמנו, חלק מהם דסק בנאור ועוד, זה למדתי מאמא שלי. לאמא היה חשוב מאוד שבנותיה תלכנה לבית ספר. תמר דיברה על זה, נוהג שלא היה מקובל אז בשכונה שלנו. לשלם שכר לימוד זה היה קשה עבורנו. אז זכרו ילדים, אז לא הייתה המדינה וגם לא היה חינוך חובה, היה צריך לשלם. ואבא עם כל כך הרבה ילדים, לשלוח את כולם לבית ספר זה היה משהו גדול. ואני אסירת תודה לאמא שהיא שלחה אותי לאליאנס, לבית ספר אליאנס. בית ספר זה פתח לי שערים גדולים להשכלה כללית, ומאז נטבע בי החיידק של הלימודים שאינו עוזב אותי גם לעת זקנה. נוהג אחד שאבא הנהיג בבית נחרט בזיכרוני. כל ערב שבת
אחרי הקידוש, אבא וכל הילדים עמדו על רגליהם ושרו שיר הלל לאמא, למרי. והשיר היה אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה, בטח בלב בעלה, ושלל לא יחסר. אנחנו עוד מעט באמת כולנו נקום, יש לכם את הטקסט, אנחנו ננסה לשיר את זה יחד, או אולי הבנים יבואו לפה ואחרים ישירו איתנו. אבל לפני שאנחנו שרים את השיר, אני רוצה להסביר כמה פנינים ספרותיות שכנראה אמא שעבד מהן את כוחה ופיתחה כמה תכונות שבשיר באישיותה. כתוב שם למשל, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. ומה זאת אומרת? בערב היא הייתה לשה רוטלים של קמח, ככה בצורה קשה מאוד, ונתנה לזה לטפוח כל הלילה, ועם עלות השחר היא קמה, צרה כדורי לחם, שמה אותם על לוח עץ, וכל אחד מהילדים, גם הבנות כמובן, קודם הבנות, שמנו את הלוח הזה על הראש, הילקוט על הגב, והלכנו לתנור הציבורי שהיה במחנה יהודה. כן, שמה, ובחזרה מבית הספר הבאנו את הלחם החם והניחוח הביתה. עוד דבר היא אמרה, ותיתן חוק לנערותיה. מי היו הנערות האלה? אנו, הבנות, ככל יום ציוותה עלינו מה היה עלינו לעשות באותו יום. ועוד כתוב שם בשיר, ידיה שלחה בקישור, בכפיה תמכו פלך. היא באמת תפרה לנו את כל הבגדים, גם את התחתונים והשורואל של אבא, ויחד עם זה סרגה כיפות לאבא, לבנים, סרגה לכולנו סוודרים בקרושה. היא לא ידעה לעשות לחתנים, יותר מאוחר לחתנים, יש לי עוד שהיא עשתה, כן. עכשיו, כפה פרסה לעני, בידיה שלחה לאביון, ובאמת אנחנו התברכנו בחנות שבה היה הכל. היו לנו ביצים וגבינות מלוכות ובקלה יבשה מלוכה, והיה לנו טחינה והיה לנו קמח והכל. אז בשפע אנחנו אכלנו, אנחנו לא רעבנו מעולם. ואמא הייתה מבשלת תמיד יותר, וגם מה שלא אכלו הביאה לעניי השכונה, והיו רבים העניים באותה תקופה. עוד אומר בשיר, צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל. מכאן החריצות בחוש האחריות שהיא נטעה בכולנו. קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויהללה, רבות בנות עשו חיל, אך את עלית על כולנה. וזה אנחנו נשאיר תכף. בזמן שאתם תוציאו את הדף עם השיר אשת חיל מי ימצא, יש משהו שיש לנעמי, ונעמי תבוא הנה ותסביר מה זה הדבר הזה, מזכרת מאמא. זה משהו שהוא לא בתוכניה, הוא הרבה יותר ספונטני. זה משהו קצר מאוד, שאני זוכרת שהייתי בת 8 או 9, מצאתי סיכה. אמא, לפני זה רציתי לספר שאמא הייתה אישה מאוד מאוד צנועה. השכונה הייתה מאוד מאוד ענייה, אבל מסתבר שאנחנו לא היינו כל כך עניים, ואמא יכלה להרשות לעצמה לקנות לפעמים שמלה חדשה ונעליים חדשות, תכשיט, אבל אף פעם בילדותי לא זכרתי שהיא באמת התלבשה, קנתה תכשיט, או לא זוכרת, הייתי גם קטנה, הייתי בת 8 אולי, שהלכתי פעם ברחוב ומצאתי סיכה. כל כך התלהבתי וכל כך התרגשתי, רצתי מהר הביתה והבאתי את הסיכה לאמא, וזאתי הסיכה שאני מצאתי, סיכת כסף, שמיד באתי ונתתי לה, והיא כל כך התרגשה וכל כך התפעלה שאת הסיכה הזאת ליוותה אותה כל החיים.
וכשהיא נפטרה, אני לקחתי אותה למזכרת בשבילי. קחו את השיר, ואני מבקשת מהאחים והאחיות, אשת חיל, יש לכם דף. צביקה, איפה, יש עוד דפים של אשת חיל? קיבלתם דף עם אותיות תנ"כיות. דף עם אותיות תנ"כיות. בואו הנה, שימה, בואי גם את, אשת חיל. שימה, נעמי, רותי, הבנות, הבנים, הבנות, הבנים, כן, כולם, כל האחים, שמואל, עוזי, בואו הנה. עוזי, את מי לא אמרתי? חסר לי עוד. שמואל, אברהם פה, רותי, בואי. בוא גם אתה. יונתן, אתה גם היית בבית כששרו את זה. בואי נעמי. תנסו רגע לעמוד אחד מאחורי השני רק עד התמונה ואחר כך תתפזרו. לרחוק מהשולחן. כולם אפשר לעזור. אני אגלה לכם סוד, נעמי, עסיקה. אני אגלה לכם סוד שאולי בעירה תכעס שאני אומרת, אבל היא אמרה שיכול להיות שכמה רגעים מן הערב הזה יעלו אליה, אל אמא, אל אבא, שאולי לא היה כל כך זמן עם קשיי הזמן לומר להם תודה. אז אולי עכשיו זה יגיע. אמרה בעירה, ואני אומרת בשמה, הלוואי שזה יגיע אליהם. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה הקשר בין מלחמת השחרור, שמעון הצדיק, ומלחמת ששת הימים? התשובה? סבא אליהו. וכיצד? זאת יביר יהודה. בבקשה יהודה. כן, תודה. לפני שאני אספר קצת
קורות איתי עם אבא ועם הבית, שזה לא בכתב בעל פה, רציתי דווקא לספר נקודתיים על אמא. לספר נקודתיים על אמא. אמא, כאמור, ילדה 11 ילדים. ובשכונה שלנו, שכונת הפחים, לצערנו הייתה תמותה גדולה מאוד. תינוקות רבות מתו, חולי, רעב, ואמא כנמרה ששמרה על גוריה. היא אהבה כל ילד, אהבת מצרים, ואוי ואבוי אם ילד היה חולה. הייתה לוקחת אותו לדוקטור קודי, לדוקטור ולח, לדוקטור שבתאי, משהו לא מהעולם הזה. וזכורני שאני בן 4 וחליתי בצהבת חזקה מאוד, והשפיזו אותי בבית חולים ביקור חולים. אני הייתי הילד השביעי, ואברהם קטן, ושמואל קטן, וסימה גם קטנה בבית. ואמא מאוד דאגה ליהודה, מה יהיה עם יהודה? מה יהיה עם יהודה? תמר הייתה כבת 14. וזוכרני שערב אחד הייתה אמא ישנה אצלי, הייתי אגב חולה שבועיים, וכל הלילה הייתה איתי במיטה, ולמחרת תמר הייתה באה אליי ישנה איתי במיטה. 14-15 יום, אני זוכר את זה. תמר חיבקה אותי לילה ואמא חיבקה אותי לילה. עד שהוציאו אותי מזה, ולאחר שהחלמתי עשו שמחה גדולה. תמר ודאי את זוכרת? ודאי. באה דודה חתום, אחות אמא, זכרונה לברכה, שלא הזכרנו אותה הרבה, הייתה ערירית ונפטרה בלי ילדים, אבל אהבה אותנו אהבת אמת. ודודה חתום נדרה נדר שהיא תיקח אותי על הגב מבית חולים ביקור חולים עד השכונה. והגעתי לשכונה, לחצר של אבא ליד החנות, וכל השכנים זרקו עליי סוכריות, וקיבלתי חבילת שוקולד של הפרה הגדולה שמצוירת על התמונה. מי שזוכר בילדות, הפרה, אגב העילית, עד עכשיו יש לה את התמונה הזו של הפרה. זה הזכרתי בקטע של אמא שדאגה לילדים שלה. מכאן אנחנו נבוא למלחמת השחרור, ואמא הייתה נורא דאגנית. אברהם התגייס לפלמ"ח, ושמואל אחי גם כן התגייס לפלמ"ח. הם היו בני 18. אברהם בן 18, אברהם בן 18 וחצי, שמואל בן 17 וחצי, ואני עבדכם הנאמן בן 16, ושמואל בן 17 וחצי, 2 בצבא, והשלישית אחותנו סימה שהתגייסה במלחמת השחרור לחיל נשים, הייתה כאחות מה, הלכה לחזיתות הנגב במקומות אחרים, ואמא לא ידעה על 3 האחים האלה מגויסים ואיפה הם. והנה ביום בהיר אחד, ואני חבר ההגנה, נקראתי, זה היה בסוף 47, תחילת 48, להגן על המולדת. והתגייסתי, הייתי בהגנה, בגדוד חרמש, הייתי בן 16 וחצי, 16 ורבע, משהו כזה, ועמדנו ברחוב החבצלת, בא המפקד שלנו, אמר, אתם עולים במשאית הזו לעטרות. היינו 20 לוחמים, אנחנו נוסעים, מגיעים לעטרות, אני יורד מהמשאית, ומולי אני רואה את אברהם אחי. אברהם אחי רואה אותו, אומר, יהודה, מה אתה עושה פה? אתה משוגע? אתה ילד קטן, מה קרה לך? אמרתי, מה אתם חושבים שרק אתם גדולים? גם אני גדול, וגם אני לוחם. אומר, אם ככה זה טוב מאוד, תשמע, יש לי כאן רובה מרק 4 אנגלי, הופך רובה הכי טוב שישנו במחלקה. אני אתן לך את הרובה הזה אישית, ואתה תהיה עם הרובה הזה. זכור אברהם? זה היה הקטע של מלחמת השחרור, ואמא לא ידעה עד הסוף מה קורה, והנה שאני הייתי בעטרות, ואחר כך עברתי לנווה יעקב, ושם תקפו אותנו הלגיונרים במרגמות, בתותחים 2 אינץ', הרגו 5 מהחברים שלנו, ב20 פצועים, אני הייתי ביניהם, ואמא לא ידעה שאנחנו באיפה שאני 4 חודשים, ולאחר מכן כשהגעתי דרך הצלב האדום, הורידו אותי מבית חולים הר הצופים,
נודע לאמא ולאבא שאני פצוע ואיבדתי עין, והם חשבו שאני כבר בעולם ההוא, אבל הייתה שמחה גדולה שראו אותי, וככה עברתי את התקופה הזו של מלחמת השחרור, ובינתיים גם האחים אברהם ושמואל שלחמו וגם סימה יצרו קשר, והמשפחה התאחדה. אני רוצה לומר בהמשך שלאחר מלחמת השחרור אנחנו בתוך המלחמה עצמה, כשהייתי בעטרות, אמרו לנו המפקדים לנטוש את העטרות, ובעטרות היו 100 פרות וכ-20,000 עופות ומחסן מלא דברים מכל טוב. בא המפקד, אמר לנו חבר'ה, כל אחד יוכל לקחת תרמיל מה שהוא רוצה מהמחסן. אז אנשים לקחו שמן וחלבות וגבינות, ידעו שיש מצור בירושלים. אני חשבתי מה לעשות, מה לקחת, דבר גם שיהיה קל לסחוב וגם בעל תועלת. היה לי תרמיל צבאי, קיט בגדול, נכנסתי למחסן, ראיתי סיגריות אמריקאיות באנגליות, קרבן A, 333, קמל, פליירס, קופסאות פח. מילאתי את התרמיל על גדותיו. זה היה קל וזה בעל ערך. ובמלחמה ולאחר שנפצעתי את התרמיל לא עזבתי כל הדרך. לא עזבתי כל הדרך. וכשאמבולנס של הצלב האדום הוריד אותי מבית חולים הדסה, הר הצופים, שזה היה שטח מפורז ולגיונרים לא נתנו ללכת, אמרתי אני מהתרמיל הזה לא נפרד. לקחתי את התרמיל, לקחו אותי לבית חולים טיחו, שם ניתחו אותי, את התרמיל שמתי מתחת למיטה. כעבור יומיים אבא בא לבקר, שמח מאוד, אמרתי אבא, יש לי בשבילך חגילה טובה, מתנה יוצאת מן הכלל. הוא אומר, אתה המתנה יהודה? אמרתי לא, תסתכל מתחת למיטה. הוא מסתכל מתחת למיטה, רואה תרמיל, אומר מה זה? מה תפתח תראה? הוא פותח, רואה סיגרות אמריקאיות ואנגליות, משהו שיגעון. ואז האנשים פשוט קש, לא היה סיגריות ואנשים היו כמהים לסיגריה אחת. אבא לקח את זה לחנות ומכר סיגריה בודדת, כל אחד בחצי לירה או משהו כזה. לאחר מכן אומר לי, יהודה, אני עשיתי 1,000 לירות סטרלינג מהסיגריות שהבאת לי, זו הייתה מתנה נהדרת. טוב, לאחר מכן אבא המשיך בחנות כמובן ואנחנו עזרנו לו. עוזי היה עוד לא כל כך גדול ורק בהמשך הוא החליף אותנו בחנות אחרי 67. וב-67 כבשנו את כל יהודה ושומרון ואבא אמר לי יהודה, ולי היחיד שהיה לי מכונית, הייתה לי פיאט 600 מכונית קטנה, לא, היה לי, כן מכונית קטנה, לא, פיאט 600. אמר לי יהודה, לפני שאני מת, תיקח אותי למערת המכפלה, לקבר שמעון הצדיק, לכותל המערבי, אני רוצה לראות, אני מחכה, זה פעמי משיח הגיעו. אמרתי, אבא, אין לך מה לדאוג. לקחתי את המכונית הקטנה, לקחתי את אלי שלי שהיה בן שנתיים, קצת פחות, לקחתי אותו דבר ראשון לכותל המערבי. אנחנו נראה בשוקפיות את סבא אליהו עם הנכד אלי ב-67, איך שמאושר אחרי שהחזרנו את הכותל. אחר כך הלכנו לקבר יוסף הצדיק בשכם, ונראה בשוקפית את קבר יוסף הצדיק. הלכנו למערת המכפלה, לקבר רחל, עשינו סבב נהדר, והוא לא ישכח את זה. טוב, אלה הזיכרונות, כפי שהעליתי במקצתן מהחוויות שלי עם אבא. תודה. מזל שהוא לא שם פרה בתוך התרמיל. דמות בעלת השפעה רבה על כל האחים הייתה סבתא ננה. ומיקי, מה את רוצה להוסיף? ספרי. מיקי, בואי הנה. למיקי יש משהו בבטן, בואי. אז תגידי. תכף נראה. יש פה עוד מישהי שיש לה משהו בבטן, כמעט זה כבר יוצא. לא, דיברתי עם יהודה, פשוט אחרי שהוא לקח את הסבא לטיול, לקח גם אותנו לטיול עם החיפושית. וזה היה הפעם הראשונה שהגענו לים המלח,
לאן עוד? לקבר רחל, כל הטיולים האלה. שכם נסענו, נכון? היינו בשכם פעם. פעם היה אפשר. ואירה תספר כמה מילים, תודה מיקי, על סבתא ננה, שהייתה דמות שהשפיעה מאוד על כל האחים. בבקשה. ברצוני לדבר עוד בשבחה של סבתא ננה. סבתא ננה הייתה אישה נפלאה, שקרוא וכתוב לא ידעה, אך אותנו מאוד אהבה, ובנו טיפלה במסירות ענוגה. זו המילה לסבתא ננה, ענוגה. לנו סיפרה סיפורים בפרסית, והלעיטה אותנו בפתגמים בצורה מוחשית. מעולם עלינו לא כעסה, ובנו אף פעם לא גערה, תמיד בסבלנות ובבאור פנים למכאובינו הקשיבה, ובדברי חוכמה ונחמה היא אותנו הרגיעה. אשרינו שזכינו ליהנות מאישיותה הברוכה של סבתא שכזאת. גוזלי פרס, אנחנו חשבנו קודם על להקה הפרסית, תשיר ותרקוד בפנינו שיר בשפת הפרסים, אותנו לימדה ננה עוד בהיותנו קטנים. בואו פרסים קטנים, השיר הזה אומר ללא בושה, אתמול בערב בתרגום חופשי, אתמול בערב ירד גשם, אהובתי חיכתה לי, רציתי לנשק את שפתיה, אך הן היו כה דקות ודם נזל, בלי בושה, זה האמת. חוסם לבש ובוסם, נעזוב בורוכי נומד. חוסם לבש ובוסם, נעזוב בורוכי נומד. יום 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 יום, אסלם יום מבין הנכדים, הנכד היחיד מאיתנו שחש את אווירת הבית יותר מכולנו, אני אומרת הנכדים, אני מתכוונת לנכדים מהדור שלי, מיכאל ודניאל, ובאמת זה היה יונתן, שגם גר בבית. בוא רגע יונתן, תספר לנו משהו. טוב, ערב טוב. אז באמת אני חושב שאני מבחינה זאת יוצא דופן לגבי כולם, שאני מייצג פה את שני הדורות. מצד אחד אני נכד, מצד שני אני שאבתי הרבה דברים מהדור, מה שנקרא, שישב פה ונהנה. אני מודע לכך שמהדור הצעיר יותר יש הרבה בני דודים, שקצת הדברים נשמעים להם רחוקים, לא כל כך מדברים אליהם אולי. יש לי כמה קוריוזים. היה לי הזכות, בגלל הנסיבות, לחיות בבית סבא שלו, בחופשות, חודשיים חופש גדול וכאלה דברים, הייתי גר בבית עם סבא. זה היה בתקופה שכולם עזבו את הבית, למעט עוזי, ואולי לפעמים עם התאומות. אני זוכר את עצמי פעם אחת יושן עם שתי התאומות באותו חדר, עם חלוקים כאלה ארוכים, והיה מצחיק. עכשיו, אני רוצה לספר את זה במיוחד לדור הצעיר, כי הם ישבו פה ואני יודע שכולם קצת נורא יפים, וזה נורא, אני באופן אישי מרגיש תשוש מהאינפורמציה ולשמוע את הכל, ואני רוצה לספר את זה בצורה יותר כלילה על כל מיני חוויות שאני חושב שידברו אליכם.
אני בעיניים, ואני רואה את זה כמו היום, הבית הזה זה היה בית מאוד מיוחד. פה דיברו על כל מיני דברים, אבל לא הסבירו את זה נכון. למשל דיברו על השירותים. חבר'ה, אתם יודעים איזה שירותים? אתם יודעים איזה שירותים? הם לא יודעים. בית שימוש טורקי, בית שימוש טורקי, שמים רגל, יש חור, וזהו. למעלה גשם, אתה יושב, בום בום, נוחת לך ברד, יש שלג, אחרי זה רוצים להתרחץ, מורידים קרש. מורידים על זה קרש, בום, מים קרים עליך, ככה מתרחצים. רצים בחוץ, אין גג, רצים בחוץ בגשם עד לחדר. זה היו הדברים האלה. אני באופן אישי יחסית צעיר, אבל ספגתי את זה. הסבא הסתכל עליי כמו עוף מוזר. היו דברים הוא לא הבין אצלי. זאת אומרת, הייתי בחופש. עכשיו היום כל הצעירים יבינו אותי, מי קם בחופש לפני 1-2 בצהריים? עכשיו אני הייתי מרגיש ב7-8 בבוקר, משהו פה, מישהו כאן נוגע לי. אחרי זה ב10 עוד מישהו נוגע לי. הוא היה שם לי לראות אם אני נושם. והייתי קם לו ב1 או ב2, הוא לא היה מבין את זה. הוא אומר לי, מה, איך אתה יכול לישון? לא, הוא היה קם ב4 בבוקר, מה זה אחד קם ב2 בצהריים? הוא היה שם לי כאן איזה... יום אחד, והייתי יושב לאכול איתו בצהריים, חייתי איתו ביחד. ישבנו ואוכלים ביחד. יום אחד קמתי מהשינה, ואני רואה, הוא הכין לי ערימה כזאת גדולה של אורז. המון. אמרתי לו, סבא, מה קרה? הוא אומר לי, תראה, אתה רעב נורא. אמרתי לו, אני לא רעב, אבל אתה רעב נורא. אמרתי לו, לא רעב. הוא אומר, תסתכל על הציפורניים שלך, אני הייתי כוסה ציפורניים. הוא חשב שמזה שאני מקסם ציפורניים, אני כל הזמן רעב, חסר לי אוכל. יום אחד קמתי ועשה לי כזאת ערימה של אורז. עכשיו, בקשר לטוב לב שלו, ציינו את זה כמה דברים, אבל אני גם כן ראיתי את זה. הוא היה אדם טוב לב ברמה שאי אפשר להסביר אותה. עוד פעם, זה כמו שאני ראיתי את זה בעיניים, תבינו, ללכת מהבית, היו צריכים לרדת 2 מדרגות ולהגיע לחנות. בחנות היו 2 דלתות ברזל גדולות, מפתח כזה גדול. עכשיו, הוא היה ניגש למפתח, פלק, עוד איזה מפתח למטה, פלק, פותח את הדלת. עד שהוא שם מוצא את האור, לא יודע מה. טוב, צהריים, סגר את הדלת, סגר דלת ברזל, הולך הביתה, פתח את הבית עם זה, נכנס פנימה, דופקים בדלת, ילד קטן בגיל 2. בבאים, יש מחליף צבעים? היה סוכריה שהייתה מחליפת צבעים, שהיו מוצצים אותה 10 צבעים עד הסוף. עומד ילד בן 2 עם נזלת, בבאים, ראו, הסבא מת לאכול. טוב, יש מחליף צבעים. הולך, פום, פותח, פום, פותח, הולך, נותן לו את הסוכריה, חוזר, פום, סוגר, מגיע הביתה, דופק דלת. בבאי, אפשר לקנות סיגריה? לבוא, הולך, פותח את הדלת. אין אצלו, לא היה, ממש ככה, לא היה אצלו, היו יכולים לטרטר אותו 10 פעמים, אני הייתי משתגע. אני הייתי קם איתו לסליחות. אני מתפלא על הפרק הזה שלא סיפרו אותו, אבל אני זוכר, היו דופקים בחלונות, 4 בבוקר, חושך, לא היה עוזר לי כלום, הוא היה מנענע אותי, הייתי הולך איתו לבית כנסת לסליחות, ויצא לי הזכות, אני ראיתי פה כמה פרסים עם עיניים כחולות, אז גם לי יש קצת רקע אשכנזי, ובגלל הזכות הזאת שהייתי איתו בבית כנסת, אז למדתי בקטע היהודי, המסורתי, למדתי להתפלל בסגנון עדות המזרח וגם בסגנון עדות האשכנז, וזה הרבה ממנו. עוד דבר אחד זה שאני לא אשכח, זה באותו תקופה, זה האופנוע של עוזי. היה לו אופנוע נורטון מלא כסף, היו עומדים אנשים ומסתכלים עליו, זה היה משהו לא רגיל, אני זוכר את זה. כן. אני זוכר את האופנוע עם סירה של שמואל גם. היה לו אופנוע עם סירה, היה מושיב אותנו בצד, נוסע גם של אברהם, אני לא זוכר. טוס. עכשיו, דבר אחרון שנשאר לי מהמורשת הפרסית,
זה עוד שיר קטן שאמי זיכרונה לברכה לימדה אותי שהייתי קטן, היא גם הביאה לי את המורשת הזה. זה גם סיפור מעניין שלא סיפרו אותו פה. זה מראה הסבא כמה איש מיוחד הוא היה. הסבתא הייתה בדיכאון כי הביאה לו 4 בנות, והוא לא ידע איך לעשות לה טוב על הנשמה. בסך הכל היא הייתה לחוצה, הביאה לו 4 בנות ראשונות ולא הביאה לו בן, והייתה בדיכאון, והוא היה שר שירים להצחיק אותה. ואני לא יודע, אני למדתי שיר, את רוב המילים אני מכיר, אבל מישהו מהפרסים פה יתרגם לי. קראו לזה ככה: תמר פיריזן, נורי דום בבזן, מזולי אושבוכו, וסמוכה פריק בזן. תרגום חבר'ה. הוא רצה להצחיק אותה. אז תמר פיריזן, תמר הזקנה, היא הייתה בכורה. נורי דום בבזן, מתופפת בתור. מזולי אושבוכו, אוכלת אורז. לא יודע, אני יודע, ככה לימדו אותי. וזה היה בקטע שהוא היה רוצה להצחיק אותה. היה רוצה שיהיה לה מצב רוח, לא נורא, הבאת 4 בנות, יהיה בסדר. טוב, אני מסיים, כולם פה יפים, אבל אני באופן מיוחד, בשבילי, באופן אישי, זו הזדמנות יוצאת מן הכלל טובה שכל המשפחה פה, קודם כל, כמובן להודות לבאירה ולמירי ולכולם. אני באופן אישי מאוד נהנה, ואני בטוח שכולנו נהנים פה, אבל אני מרגיש ממש צורך להודות פה לכמה אנשים שבאמת אני חושב שיש להם חלק גדול בזה שאני יושב פה כמו כולם במשפחה. אני רוצה מאוד להודות לשרה ולשמואל על הרבה שנים. למי שלא יודע, בגלל הנסיבות אני הייתי בא לחופשות, הייתי מתגורר בביתם, היו עוזרים לי. אני הייתי ממזר גדול, שרה הייתה נותנת לי 20 שקל, שמואל היה בא אליי, אומר לי, שרה נתנה לך? הייתי אומר לא, נותן לי עוד 20 שקל. לירות, לאברהם ולרחל, ליהודה וליהודית, לעוזי, לחנה, לרותי ולנעמי, לכל המשפחה שבאמת ברגעים מאוד קשים עזרו לי. והנה היום אנחנו כולנו יושבים פה. אני רוצה להגיד שעלה בדעתי שאנחנו יושבים פה זה מקודם 80-90 איש. חבר'ה, אנחנו קיבלנו חינוך טוב, כל המשפחה בארץ, אף אחד לא עזר, וזה מראה שאנחנו מבוססים חזק בארץ. ושניפגש בשמחות וכל טוב לכולם. תודה רבה. לקראת סיום, באירה הרגישה צורך, עוד משהו שבבטן, אחותי תמר, כך היא קראה לזה. וכל מי ששאל בקשר למה ההפתעה, זה בקשר לזה. אחותי, תמר אחותי הגדולה. מאז שאני זוכרת את עצמי, זוכרת אני את תמר אחותי. נפשה קשורה בנפשי עוד משחר ילדותי. ידידות נרקמה בינינו, התיישבנו יחדיו בחדרה של סבתא ננה היקרה, זאת האישה המופלאה שאותנו לאהוב לימדה. תמר ואני יחד בפרך עמלנו לטפח, לגדל את אחינו הקטנים, שאותם אהבו והעריכו ההורים, אך ורק בהיותם זכרים. את מרצפות האבן בביתנו במברשת אחת במו ידינו הרצפנו. מים מן הבור בדלי דלינו, אש בפרימוס הרועש העלינו, ואור במנורות הנפט העשנות
מדי ערב הדלקנו. תמר אחותי תמיד עמדה לצידי בסגולה נדירה של מסירות ונתינה בכל הדרה. לנדיבות ליבה אין גבולות, והיא לכולם תורמת בגדולות. ולא רק המשפחה בה התברכה, אלא גם משרד הביטחון עליה בוטח, ואותה לנחם הורים שכולים שולח, והיא ברוגע נפשה, סבלנותה וחמלתה, סעד רוחני להם ברוב טובה מביאה. תבורכי, תמר אחותי הגדולה. בנוגע להפתעה, אמא, את לא תאמיני, נדמה לי שאצל יהודה בבית, כן? אצל עוזי בבית נמצאה תמונה שלך עם ילדי בנות כיתתך ומורייך, ומצד שני, אמא, יש בכתב ידך מזכרת נצח מחברותיי היקרות וממוריי החבבים, מזכרת עולם, ושמות כל התלמידים והמורים שבתמונה מוזכרים במספרים לפי סדר הישיבה, וביניהם רשום פה המורה הנחמדה רודוי, מורת המטבח, המורה הנחמדה לוי, נחמדה, כמה ילדים פה אומרים למורה שלהם נחמדה, המורה לאנגלית, המורה הנכבד תמס, היסטוריה ומשנה, המחנך היקר והנחמד אביעזר ילין, המנהל היקר פרס, זה לא הפרס שאתם חושבים בטח, מורתי היקרה גברת קטבורסקי, תפירה ורקמה, עד היום היא תופרת, וכולי וכולי. ואני מחפשת פה סך הכל תלמידות 27, מורים 9, שמשית 1. ויש פה באיזשהו מקום, אני מחפשת שאת כתבת אני כבודי, סוגריים, תמר כהן, מספר 6. אני כבודי, בואי אנא כבודך, אנחנו נקרין את זה תכף, אבל קודם תסתכלי את. בואי. טוב, אלי, בואי אלינו. תראו, הבאנו המון תמונות. האחים, מסתבר, חשבנו שאין בכלל תמונות מהימים ההם, אך מסתבר שלא נכון הדבר. יש המון תמונות, וכיוון שהערב מתארך, היינו צריכים מהר לעשות יהודה ואברהם ואני עשינו איזשהו מיון שיהיו פחות תמונות, כי אין זמן, וזה באמת, אם תרצו, יש עוד. אנחנו ננסה להקרין את התמונות המאוד מיוחדות שישנן פה. כל התמונות אנחנו נקרין בטלוויזיה, בווידאו. זה יהיה לכל אחד יראו את התמונות בטלוויזיה. ככה שלא תהיה בעיה. יהיה מזכרת עולם לכולם עם התמונות בתוך הווידאו. התמונה של סבא במלוא הדרו יושב ליד השולחן, לידו אתם רואים מנורה, למפה שהיא לא דלוקה, ולידו בקבוק ערק, אם אתם שמים לב, בצד ימין. חתונתה של תמר פה עם טדי, רואים פה את אמא לידה, ורואים את סבתא מימינה, ורואים את האמא של טדי מצד שמאל, ורואים פה את אבא בין סבתא לבין אמא, לצערי פה. ויש עוד אנשים, דודים ודודות, לצערנו אנחנו הילדים היינו יותר מדי שובבים, לא יכולנו לבוא לחתונה, כי היינו עושים את החתונה. זה עם נומי אחותנו, נומי פה, תראו איזה יופי של ילדה, ותראו תמיד כמה שהייתה אישה, בחורה יפה. שלושת הבנים נמצאים בשמעון הצדיק, עכשיו אנחנו עומדים על הראש, תכף נעמוד על הרגליים, כפי שאנחנו עכשיו. יהודה מצד ימין, שמואל באמצע, וכבודי
כמו שתמר אומרת, מצד שמאל. זה בשמעון הצדיק. שימו הלב על הכובעים, כתוב ירושלים, תל אביב, הערים של מדינת ישראל, של ארץ ישראל, הרצל, היינו ציונים גדולים, אפילו בכובעים. תראו איזה גבר יושב פה על האריה. אני לא יודע מי יותר פוחד, הגבר או האריה. נדמה לי שהאריה פוחד יותר ממני. זה אני. בודי. שוב פעם פה, בינתיים יהודה עוד לא נולד, או כשהיה קטנצ'יק מדי, פה נמצא שמואל ואני, וסימה יושבת כמו מלכה על הכיסא. זאת מסגרת מאוד יפה, שאימא משמאל ודודה שמחה ששמעתם עליה, זה במצרים, חובקת את ביתה מלכה, דודה מלכה, אשתו של דוד אהרון חיים הכהן, שנפטר בגיל צעיר. אחת הבנים עם האמא הגאה בבר מצווה שלי. תראו איזה חליפות יפות לבשנו לבר מצווה. את החליפות האלה לבשנו רק בחגים, אבל הרבה זמן לא יכולנו ללבוש אותם, כי מיד גדלנו והם התבלו, ואמא, זיכרונו לברכה, מסרה את הבגדים היפים האלה לילדים העניים שגרו בשכונה. עוזי, שמואל, עוזי, יהודה ואנוכי. תקודי. פה שוב בבר מצווה, זה דוד רונן, דודו דוד כהן, זה בן של דוד ציון ודודה בת שבע. הנאהבים והנעימים, סימה ואני, לא נפרדנו כל הזמן. בגן הילדים שהייתי בכיתה, רציתי להיות בכיתה א' עם סימה ביחד, והמורים בשום אופן לא הסכימו. אז כמובן הייתי כל הזמן מזדנן מאחורי אחותי שקראתי לידה שמחה. פה אני פאה נוכרית. אגב, פה אני פאה נוכרית. לא, עכשיו מה שיש לך זה נוכרית. התאומות, זה קצת יותר למטה, התאומות נעמי ורותי עם אמא, זיכרונה לברכה, החמודות. טוב, הנה עם הפאה הנוכרית, מולי. פה אמא עם מיכאל, בקיבוץ, בחמדיה. לא, בפוריה, סליחה. בפוריה, אתם רואים את המבנה הישן של פוריה. תמר הזמינה את אמא באחד הימים בפוריה, והיא באה לקיבוץ פעם ראשונה בחיים שלה, אני חושב שהיא יצאה מחוץ לירושלים. גם בברית. גם בברית שלו. פה זאת תמונה היסטורית. אם תראו, מצד שמאל רואים אותי, אני כבר בלי הפאה, ולידי יגאל אלון, הוא היה המנהיג הרוחני שלי, אפשר לומר, הייתי מבקר אצלו גם בבית, גם בגבעתיים, ופה הנשיא זלמן שזר, אנחנו מעניקים מתנה לזלמן שזר, פרי עבודת התלמידים, אם אתם רואים ביד שלו פלייר שתלמידים שלי עשו, ומסרנו לו את זה מתנה לנשיא. הנה אבא בכבודו בעצמו, נדמה לי שזה בחתונה של רותי, אבל אני לא בטוח, תתקנו, כן, כן, בחתונה של רותי. הפוך. אני שומעת פה למטה את הילדים, איך אתה זוכר את זה?
מי זה? חוץ מבעל השמחה. לא, זה יהודה. תינוק, יהודה. הנה אבא, בשכונה, בסמטה שלנו, איך שהיא נראית, היום כבר אי אפשר להכיר את השכונה בצורה כזו, היא השתנתה מקצה לקצה. הנה פה זוג התאומות עם כבודה תמר. איזה יופי של תמונה. אני פעם ראשונה רואה אותה. תראי איזה יופי של תמונה. התאומות, אמא, זיכרונה לברכה, הייתה סופרת לבד את השמאלות האלה. תראו את שולה, תראו את שתי הבנות, נעמי ורותי. נעמי מצד ימין ורותי מצד שמאל, עם השיער המטולטל, רותי. זאת אחות, לא, זאת רותי, היא הייתה מאושפזת, אני חושב, בוויצו, זאת רותי כתינוקת. אני לא יודע, יכול להיות, אני הייתי... כן? יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות. הנה רותי פה זה בוויצו. ככה אני זוכר אותה שהייתה בוויצו חמודה, תראו כמה שממונת הייתה חמודה. זאת תמונה מזרח ומערב, שתי הסבתות, פרס ווינה. תראו איזה יופי, תראו את הבעת העושר של שתי הסבתות הגאות האלו. תראו את סבתא המזרח כולו אצלה, ותראו את היקית הזו, הגאה, איך שהיא יושבת לידה באיזה גאווה. ידיים ואין משולבות. עכשיו אני אסביר לכם ילד, זו הסבתא שלי, האמא דנה, וזאת הסבתא של תני. סבתא של תני, סבתא של תני. סבתא פרסי, לא יכלו. סבתא, סבתא. שזה הם הסתברו. טוב, דיברנו הרבה על מחסור במים בירושלים. בו היום הראשון שהגיע המים, צינור המים בירושלים, וחילקו ומכרו מים בפחים. פה זה נציג העירייה, יושב פה, ומצד שמאל אחר שגם הוא... פה היה מנחם, מחלק המים. לא רואים, אפשר לראות פה עוד מעט. תשאיר. מה שכאן, רגע, לא תחזיר את התמונה מכאן. אני רוצה להסביר את הדמויות שהיו של השכונה. אי אפשר הרבה זמן התמונה. אי אפשר נשרף אותי. כאן זה דוד אנטלאי. מי שזוכר את דוד אנטלאי? הוא אשתו של דוד אנטלאי. מה פתאום? צריך אמור. לא צריך אמור. לא צריך. הראש הזה, אשתו של דוד אנטלאי. לא צריך אמור. איזה אבא? זה בר ציון. מי שזוכר את בר ציון. וכאן הראש של בצבץ פה זה אבא שלנו, סבא אליהו. זה חכם מרדכי. בחלון, תראה אמא בחלון. פה רואים את אמא ולידה אני עומד, לא יושב, אני לא יודע, בן 3. זה צוברי, המוכתר של השכונה. וזה ביום הפתיחה כפי שאברהם צייר. תעביר את החלק השני. שמאל או ימינה? כן, בסדר. כן, ראינו, תודה. תוריד קצת למטה. בסדר, מספיק. טוב, זאת תמונה של
ארבעת הבנים, אני חושב, ומשה, בן דוד שלנו, מצד שמאל. למעלה, זה משה, מיכאל, שמואל, יהודה, אברהם. הלאה. זו תמונת פורים, אבל אני לא זוכר מי בעל התמונה? מאירה, מי אלה? מצד? כן. מרים. זה אל של יהודה, זה דניאל, זו דודה בת שבע, זו רותי, זה טדי, זה רן ירון, וזה אלי כאן, זה שמואל, לא זה זה דרור, זה שמואל, זה רונן, זו לא, שאול, מוטי, יצחק, שושנה נדמה לי, לוץ, רחל, אברהם, שמואל, יהודה, אני חושבת שזו נעמי, זו תמר, זו נעמי, זו שרה, זו סימה תמיד מוצלחת בתמונות. זו ביתי אורנה, זה עמוס, זו בהירה, זו רותי, אני חושבת שזו מירב, זו מירי, זו איילת, זו טלי, אני לא יודעת מי זאת. גיל? זו איילה, זו יעל, זה צביקה, זו מירי, זו עופרה, זה נדב, איפה אתה? זו חגית, תראי את עצמך. זה רן, וזו שרית. זו בחתונה של אורנה. כן. אני רוצה להגיד משהו על התמונה הזאת, אולי בנחת. כשאספתי את כל הצעקתי, הכהנים, בואו להצטלם. אז רותי שלי אומרת לי, צחקה, בשביל מה? כולם. אז אמרתי, עכשיו רותי, את רואה בשביל זה, בשביל מזכרת כזאת שאת תעשי לי עוד 30 שנה לנכדים שלך. אנחנו כאן רואים את תמר כשבזרועות שלה עוזי, וכאן יש לנו את נעמי, ויכול שזו רות, זו שולה, וכאן אברהם אביתר, הוא נפטר משב"ן לפני אברהם אביתר. הוא היה אוהד בית"ר. זו שולה כשהתגייסה. אמא ז"ל, אני הוצאתי מתעודת הזהות שלה ביום הפטירה. אברהם חייל עם הבלורית ועם הכובע. זה גדוד מוריה. תראו, זו תמונה היסטורית בסדר, לא
משנה, לא חשוב. זה, אנחנו כאן בעטור, מעל ראס אל עמוד. אנחנו רוצים ללכת לטיול, זה היה ביום שבת. אנחנו היינו מאוד דתיים, אתם רואים לפי הכובעים שעל ראשנו, כל אחד כמו סיר לילה על הראש. ואירה הייתה מאוד חופשית, לקחה אותנו במונית ביום שבת, וזו פעם הראשונה שחיללנו שבת, את זוכרת לאירה? אני זוכר בשבת חיללנו שבת. זה חייל בריטי, הוא רצה להצטלם עם באירה לחבק אותה, אבל היא לא רצתה, אז לקחה את שמואל וחילקה אותו. עכשיו אנחנו כאן רואים בקריאה, אברהם קורע, זה אהרון, הבן של דוד ניסים, עבדכם הנאמן יהודה, סימה, החייל הבריטי, זה אליהו של דוד ניסים, זו מרים וזו החברה שלה אסתר, זה יוסף יגיל, זו הבת של רבקה השמנה, וזו קוראים לה מרגלית, שהייתה בבית של הכורדים למעלה. כאן אנחנו רואים תמונה היסטורית שסיפרתי לכם, שלקחתי את אבא לכל המקומות הקדושים. כאן, אני לא זוכר מי שהיה וצילם אותנו, אמרתי, קח את התמונה, אבא ואני יוצאים מקבר יוסף הצדיק בשכם. אוקטובר 1967. תוסיף את זה. תראו, זו תמונה מבית ספר עממי שאני עליתי לכיתה ד', היות שהבדל הגילאים בינינו היה רק שנה, אברהם, שמואל ואני, ושמואל היה בינינו רק בשנה, שמואל היה עצל ונשאר כיתה, ואני עליתי, שמואל היה עצל ונשאר כיתה, ואני קפצתי לכיתה ד', וכאן רואים את שמואל ואותי, שמואל עם חולצה רוסית שתמר רקמה לנו, תמר הייתה רוקמת את החולצות הרוסיות עם הרקמה, כאן אתם רואים, וגם יהודה כאן עם הרקמה. זה היה כובע ברק, שהורדתי גם את השוליים, אני לא יודע למה, איזה אבא. ודאי שמואל ואברהם זוכרים את כל הדמויות פה. לא, אתה תספר מה קרה אחר כך, כמה הוא עזר לך. אחר כך, כשהוא ראה שאני בכיתה ד', הוא מאוד חרה לו, ושימש את מותניו, ועשה הכל, ולא עזר לי שום דבר, הוא קרא לנו מסתובב בכיתה ד', שאני אשאר כיתה. בסוף אני נשארתי בכיתה ד', והוא עלה לכיתה ה'. זה האפיזודה. זה מה שעושים בידיים? יהודה. כאן אנחנו רואים את מרמר, שמואל, אתה זוכר את מרמר? מרמר. מרמר. עיני. יהודה. בנימין הקטן. יהודה, מרמר עבד אצלי 8 שנים. מרמר, זה מרמר. הוא עבד אצלי 8 שנים. זה שמו לאחיו של יוסף יגיל. זה בני שהיה מנהל אגד שנפטר משבת לב. זה ארמוזה. זה קאופמן, שמואל, נכון? כן, קאופמן. יש כאן עוד. וזה אדון פורה. תגידו כמה. אין בעיה. כמה שניות רק. הכותל המערבי, אחרי השחרור, סבא אליהו, יהודה ואלי שלי, בן כשנה וחצי בערך. אני במלחמת השחרור, בן 16 וחצי, את התמונה הזאת שלחתי אצל קובץ' לפני שהלכתי לעטרות. ואחרי העטרות, אולי ב8-9 חודשים חזרתי לקובץ' שמעתי את התמונה. אבל אני חושב שכבר נהרגת, אבל כל הכבוד, קח את התמונה, אבל אל תשלם כסף, בחינם. יש לי גם, כן. כאן החתונה של עוזי, אנחנו רואים את כל המשפחה. דוד ציון, דודה בת שבע, יהודית, זו אשתי יהודית, מירי של תמר, שמואל, באירה, שרה, נעמי, לוד ז"ל, זה אני לא יודע מי זה האחרון, אלא משפחת סיריס אני חושב, טדי, עוזי צעיר ויפה וחנה כמו כן, תמר, מוטי, מיכאל,
שאול, סימה, דניאל, רחל, אברהם, מי זו? שולה נגיד, רות, טלי, אבא, לא, זה לא טלי, מי זו? לא, לא יכול להיות. זה אבא, זו טלי, בסדר. בדיוק את אורנה, הפסקתם באורנה. התמונה פשוט מתחממת ונשרפת, זאת הבעיה. אמא, מייזי ויונתן. זה היה בטבריה שהתארחנו אמא ואני אצל מייזי ושם צילמנו. אנחנו ממש בסיום. בעירה רוצה לקרוא שיר קצר לסיום ובזה נסיים את הערב. ותודה רבה על הסבלנות. בבקשה בעירה. זה מוזר שצילמנו כל כך הרבה תמונות ולא ידעתם שיהיה הטקס הזה. במיוחד שבקושי היינו צלמות. ענה על השאלה מה לא יהיה עוד את מי לשאול. אתם זוכרים זו היה הכי ראשון שבגלל זה עשינו את הערב הזה. עכשיו יש לי שיר שכתב מכר שלי, שהוא כתב את זה באנגלית, שמו מרדכי מורג, ותרגמתי את זה לעברית, ואני אקריא. ככל שהזמן עובר ללא הפוגה, המחשבה מטרידה אותנו שבקרוב מאוד אנו נשאיר רק זיכרון בתודעה. ואלה שישארו אחרינו, אילו זיכרונות ימצאו מכל מה שעשינו ואמרנו, מכל מעשינו הטובים והרעים. אנו מופיעים על בימת החיים, מנסים את כוחנו, כושלים ומעפילים. כל העולם הוא שלנו. מי חושב על אחרית הימים? ואז כאילו לפקודה אנו נקראים, אחד אחד כעני בשר מן העץ נושרים, מעץ החיים שהיה עבורנו לעוז גיבורים. האם זה הסוף? מה משמעות החיים? נעלמים אנו כעלה ברוח, האם השארנו איזה סימן שאכן היינו כאן בטוח? ולפעמים כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. אני חוזר אל הצבעים והקולות, אל העיניים התמימות והגדולות. אני חוזר אל השכונה, אל עץ התות, אל עפיפון אדום אדום קשור לחוט. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון במוז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון במוז הקטן. אני זוכר קולנוע רקס ביומיות ומרחוק פעמונים של כנסיות, ואיך רדפנו על גגות אחרי יונים, לעוף איתם רצינו עד לעננים. ובגן השעשועים על נדנדות נשבענו אמונים לכל הילדות, שיחקנו סמל וסוס ארוך וראשיות. המלחמות היו אז לא אמיתיות, היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון במוז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון במוז הקטן.
ונעלי שבת, וכובע של ברט ובעברית יפה, עם עין ועם חטא, דהרנו על ענן עשוי מכריות ובאקדח קקים, הטבענו אוניות, הייתי טרזן וסימון ארול פלין, ומויז הקטן קפץ כמו גונגדין, ובלילות החורף הקרים מאוד היינו מתכסים בכל החלומות, היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. עברו שנים מאז, עכשיו העיר גדולה, מסימון לא שומעים אפילו לא מילה, ומויז הקטן לאן הוא נעלם, וגם קולנוע רקס כבר לא קיים. אבל אני כשאני כך לבדי, אני חוזר לסמטאות ילדותי, אל נעוריי שנעלמו עם השנים, לחברים שלי ההם הישנים. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן.